שלום כולם, יש לי משחק מאוד משחק. אוקיי. להראות לכם אותו? זה משחק עם כן, זה המשחק המקורי. רגע. המשחק המקורי. אוקיי. קודם אני קניתי אותו אתמול. אני 29 שקל. ומי אכפת? העיקר זה שאני משחק. אחרי זה יהיה את הפרק הבא. אוקיי? רק אני חייב כבר שהדבר הזה כבר ייגמר. אוקיי. אני פוחד. אוקיי, אני כאן כבר. נו. טוב, אתם יודעים שככה זה לא... אני חייב רגע לא יודע מה המקום הזה, אבל המקום הזה קצת נראה מכוער. הנה, כבר אתמול ניסיתי להצליח ככה, אבל עכשיו הנה הצלחתי. נו, בא לי להדליק את זה. אוקיי. אז אם אתם רואים אותי כאן משחק, אז כאן אנחנו מתחילים. יש יוטיוברים שמתחילים בשלב אחר. יש שלב שלו. אבל אני מתחיל.